שלום לכם. חקירת משטרה היא סיטואציה מורכבת ומלחיצה תמיד, אבל כשמדובר בעבירות מין, המורכבות הזאת מתעצמת. פחד, בושה, רגשות אשם, דילמות מוסריות ומשפטיות, הכל מתנקז לרגעים הראשונים מול החוקר, ושם בדיוק נכנס להגן על הנאשם, על החשוד, העורך דין הפלילי מוטי אדטו. שלום. שלום גדי. מה מאפיין באמת חקירות דווקא בעבירות מין? אני מתמחה בייצוג נורמטיביים בעבירות מין. בדרך כלל מי שמגיע בחקירת עבירות מין זה אנשים נורמטיביים לחלוטין, שזה הפעם הראשונה שהם פוגשים שוטר. פעם ראשונה הם ניצבים מול המציאות, הם לא יודעים בדיוק מה לעשות, הם לא מכירים את תרגילי החקירה, הם לא מכירים את ההתפתחות שתהיה, והם יושבים ומקבלים אלם מהמחשבה, מה אשתי חושבת על מה שאני רוצה להגיד ומה הבת שלי רוצה להגיד, במקום להתמקד בחקירה. המטרה של עורך דין שמגיע לפני החקירה זה לשבת עם הבן אדם, להכין אותו ולהפוך אותו למכוון מטרה. אתה מתמודד רק עם החקירה עכשיו, ואנחנו נדבר על כל שאר הדברים בהמשך. גם העבירות היותר חמורות שאנחנו מחשבים, פדופיליה וכדומה, אנשים לא רואים את עצמם באור הנכון. אנשים לא מבינים מה הם עושים. אנשים שיש להם משרות טובות בהייטק, בכל מקום, פועלים בצורה לא מדויקת כלפי עצמם קודם כל. ומה אתה מציע לנחקר לעשות? קודם כל לנשום. לחשוב על ההשלכות של כל מה שהוא עומד להגיד. אנחנו נמצאים במציאות של הרבה מאוד פעמים החוקר ידרוס לך את טענות ההגנה, ידרוס לך את ההבנה של האירוע. החוקר יעשה סוג של גזלייטינג עבורך, ולמעשה אתה נכנס לתוך הטיעול שלו. המטרה שלי כעורך דין זה קודם כל להגיד לבן אדם תעצור. בוא נראה בדיוק מה קרה. הרבה מאוד פעמים התלונה היא 7 שנים אחרי, 5 שנים אחרי, 10 שנים אחרי, ואתה מתחיל להאמין לסיפורים. אנחנו צריכים לעצור, להתמודד. ההכנה האידיאלית, דרך אגב, זה לא בחדרי חקירות ברבע שעה שיש לך או ב-20 דקות. זה שבן אדם מגיע הרבה לפני, מגיע למשרד, יושבים שבועות, עושים פוליגרף על דברים, הולכים לחפש ראיות, הולכים לעשות את כל העבודה ואת כל המכלול. בעצם גם להתכונן לתרגילי חקירה שצפויים. להתכונן לאימות, להתכונן להפגשה. אני יכול לספר סיפור שאני יושב עם נחקר, אנחנו מתכוננים למשהו שהוא ארטילאי לחלוטין, מקבלים שיחה, והיא אומרת, תביא לי 20,000 שקל ואני נשכח מהסיפור. והוא אומר לי, מוטי, יש לי 800,000 שקל בחשבון, בוא ניתן ל-20. אמרתי לו, לא. אחר כך התברר שהשיחה הייתה יחד עם שוטר, שהם עשו את זה בתור תרגיל חקירה. ישבנו, התמודדנו, והתיק נסגר בהליכי החקירה. 80% מתיקי המין נסגרים בחקירה. רוב האירועים המיניים זה 2 אנשים בחדר. זה אנשים שמכירים אחד את השני, אנשים שהיו במפגש. גרסה מול גרסה בעצם? גרסה מול גרסה, ואנחנו צריכים להיות מדויקים. אנחנו צריכים לכוון. עכשיו, הכיוון נעשה באמצעות לחפש ראיות. לחפש סרט במצלמת אבטחה, לפני שהוא יימחק. ללכת לבקש בדיקת DNA, ללכת לעשות פוליגרף, ללכת לבקש תיעוד של המשך שיחות וואטסאפ. אנחנו מחפשים חומרים על מנת להוציא את הבן אדם, על מנת להציג את הגרסה שלו באור המיטבי. אחד מהדברים הכי חשובים בהכנה לחקירה זה ההבנה של תרגילי החקירה שיהיו. ואחד מתרגילי החקירה המרכזיים זה אימות. זאת אומרת, אתה והבחורה תיפגשו בחדר, השוטר הרבה פעמים יעמוד שם בפינה, יבקש ממך לשתוק, יבקש ממנה לדבר ולהפך. ואז לאירוע הזה צריך לבוא מאוד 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 מוכנים, כי זה אירוע שמכריע תיקים רבים. ההכנה מורכבת, כי זה אירוע דינמי עם המון רגשות, עם המון לחץ נפשי, עם צעקות, עם בכי. צריך לבוא ממש מוכנים. צריך לבוא עם תסריט, ועוד יותר חשוב, להיות גמישים בתסריט ולהיות מוכנים לנטוש אותו. כמה זמן לוקח לאנשים להגיד לך את האמת? אין דבר כזה. על מה שהם עשו? אין דבר כזה אמת. אמת זה דבר סובייקטיבי של רואה. אנשים מתקשים לראות את עצמם באור שלילי. אבל דרך אגב, אחת המשימות הנוספות של עורך דין פלילי הרבה מאוד פעמים, זה לשלב את האנשים בתוכניות טיפול. הרי מה אנחנו נתקלים בזמן האחרון בתיקים? של אדם מאוד חזק עם אנשים מוחלשים. עכשיו, הוא לא רואה את האנשים המוחלשים כאנשים מוחלשים, הוא רואה אותם כלא אנשים. אנחנו צריכים באמצעות הטיפול לתת לו את הכלים להבין שיש בני אדם. שיש חשד בעבירת מין, מתי כדאי להיוועץ בך? כמה שיותר מוקדם, ואני יכול להגיד שאני לפעמים נמצא בהכנה של בן אדם, אפילו שנה ויותר לפני החקירה, אנחנו מתכוננים, ואז אנחנו ממשיכים להיפגש אחת לחודש, לשמר את הידע, לשמר את היכולת, ואז מגיעה החקירה, ואתה צריך לזכור משהו אחד, אתה צריך להבין את השלכות הדברים. השוטר הוא לא חבר.
השוטר הוא כלי שלך להעביר מידע. אתה צריך לשבת עם העורך דין, להתבסס איתו על הגרסה, לראות מה אתה רוצה להגיד, להבין שאם אתה מודה בדברים, אני לפני כמה זמן ראיתי בעיתון היה, שהוא אמר, אבל היא הייתה שיכורה, היא זרמה איתי. היא הייתה שיכורה, אין הסכמה. אז אתה צריך להבין מה ההשלכה של מה שאתה אומר. יהיה לזה המשך. עורך דין פלילי מוטי אדטו, שמתמחה בעבירות מין. תודה רבה. תודה לך.